ואז מגיעה יעל שילוני, שהיא היועצת המשפטית של ארגון הכבאים בישראל, ואומר, יכול להיות שנגיע למצב שלא נוכל לכבות שריפות, זה לא יהיה בגללנו, זה יהיה רק בגלל ממשלת ישראל והאוצר, שלא נתנו לנו את האפשרות, את כוח האדם, את האמצעים, לעשות את מה שאנשים הטובים האלה נותנים את החיים שלהם בשביל זה. אז דברים מאוד קשים, כלפי משרד האוצר, לא הבאתי את הציטוטים של אנשי האוצר שהיו שם, כי הם פחות דיגנטים ומעניינים, אבל בסופו של דבר גם כולנו, ברור לנו שיש פה אולי איזושהי דעה חד צדדית, או איזושהי אמירות פופוליסטיות שהן לא באמת מבוססות, ואז כאילו, מה הפתרון? המפתח הוא התקציב, בואו נסתכל תחס על המספרים, תקציב המדינה מפורסם באינטרנט, לכאורה, בואו נראה תכלס כמה כסף עובר, האם באמת קיצצו או לא קיצצו, וככה נוכל לברר האם באמת יש בעיה או אין בעיה בכל נושא הכבאות. אז הולכים לגבות תקציב המדינה, לאתר משרד האוצר. עכשיו, לאתר משרד האוצר, לא יודע אם שמתם לב ככה בהרצאה של קפלן, מופיע רק אחד, כאילו, רק אחד לפני משרד התיירות, שהוא באמת האתר הכי גרוע, וזה סוג של רוקדם במורי לנד. לא רק בגלל נושא התאימות לדפדפנים שהוא לא מצטיין בו, אלא גם בגלל שהתקציב מפורסם בכזה מין קובץ. זה סוג של פלט מחשב, פלט מדפסת סיכות כזה, מתורגם לעולם האינטרנט. זה עמוד 210 מתוך 350 של טקסט. עכשיו יש פה גם כל מיני הפתעות ככה למי שבאמת מתעקש... זה שאלה חשובה. זה קובץ טקסט או זה תמונה? זה קובץ טקסט. למרבה המזל זה הקובץ טקסט, עכשיו, זה שלא כמו התעריפון של בנק הפועלים, שזה גם PDF סרוק בפורמט הזה, אבל נשים את זה בצד רגע. אז יש פה גם כל מיני הפתעות, למי שבאמת כאילו לא נרתע מה-314 עמודים, שזה למשל סעיפים כאלה. זה סעיפים אמיתיים, בסדר? זה לא טעות כתיב, זה לא טייפו, זה סעיפים שוב, והמספר לידם זה 250 מיליון שקל, אז... זה לא להפוך את המקלט לעברית, חבלים, יש פה איזה משיקה שיטת אנקודינג ייחודית למשרד האוצר. אז אוקיי, אז אנחנו נכנסנו לעולם הזה, ואנחנו מבינים שאנחנו לא כך מבינים איך קוראים את התקציב. מה עושים עם זה? אז הלכנו והתייעצנו עם אנשים שמבינים יותר מאיתנו, אנשים שהם כן רואי חשבון, כן כלכלנים, הם משנה מאיתנו. אז דבר ראשון, הוא מסביר לנו, התקציב יש לו מבנה היררכי. יש לנו סעיפים, ספציפית נגיד, משרד הבריאות, סעיף מספר 24. תוך כל סעיף, הוא מחולק לתחומי פעולה, נגיד 24-04, הכשרה מקצועית. תוך תחומי פעולה יש לנו תוכניות. למשל, 24-04-08, העסקת מתמחים. ובתוך התוכניות יש לנו תקנות, למשל 24-04-08-01, עסקת סטאג'רים במתמחים, אוקיי? ספציפית 2010, 34 מיליון שקל. זה מה שמשליטה, אפשר לדבר על זה. ויש לנו בערך בכל שנה, בתקציב של המדינה, משהו כמו 15,000 תקנות כאלה. בלי פירוט? זה רמת הפירוט. זה הרפורט, לא יודע. זה רמת הפירוט. עכשיו, יש גם איזשהו קובץ וורד שמפרט טיפה יותר, אבל אותו קשה יותר לפרסם, אבל זה לא הרבה יותר פירוט. עכשיו, סתם לצורך ה... טוב, אחרי זה נגיע לסתם הזה. יש בערך 15,000 תקנות. אז חוץ מהעניין ההיררכי, יש לנו גם עניין שהתקציב משתנה בזמן. זאת אומרת, הוא מתחיל מאיזשהו תקציב מקורי שזה משהו שמוגש לכנסת, בדרך כלל ביום האחרון של השנה. אחר כך, במהלך השנה משנים אותו, זאת אומרת, אפשר לעשות כל מיני שינויים, ופה כבר הכנסת לא צריכה לאשר במליאה, אלא מספיק שוועדת הכספים של הכנסת תאשר, לפעמים זה אפילו מספיק יכול להיות בן אדם אחד, שיושב ראש הוועדה שחותם. ובסוף השנה יש את הדוח הכספי שאומר כמה כסף תכלס עבר, זאת אומרת, השארנו תקציב, שינים אותו, אבל לא בטוח שכל הכסף עבר. אז כל הערכים האלה יש להם איזשהו משהו מעניין. גם לרזרבה. גם לרזרבה אני אתייחס. וחוץ מזה יש לנו לכל סעיף גם נטו וברוטו. נטו זה כסף שעובר ככה בתור צ'ק פתוח ישירות למשרד, וברוטו זה איזשהו סכום שהוא עם תוספת שהיא תלויה בהכנסות נוספות שהגיעו. לדוגמה, אותו תקציב הסטאג'רים זה 34 מיליון ברוטו ו-4 מיליון נטו. זאת אומרת, יש שם עוד 30 מיליון שצריכים להגיע מאיזשהו מקום חיצוני שהוא לא בתוך תקציב המדינה, בשביל שיהיה אפשר בכלל להוציא את הכסף הזה.
אז יש לנו פה כל מיני, ככה, נקרא לזה מטריקות שונות בשביל לבדוק את התקציב. איפה האתגר פה? אז במשרד האוצר יש שני אגפים, יש לגף התקציבים שהוא בעצם עושה את הפלנינג, הוא מפרסם את ספר התקציב ועושה את התכנוני מקרו, והחשב הכללי שהוא עושה מעקב אחרי הכסף, הוא מוודא שהמשרדים מוציאים את הכסף למטרות הנכונות, ובסוף השנה הוא מפרסם דוח כספי שנתי, שזה כולל כאילו בגדול מה הוצאנו, מה היה תכנון, מה השינינו. אז נחזור בעצם לעניין הזה, יש לנו בתוך אתר משרד האוצר ארבעה מקורות מידע שונים. יש לנו נתונים היסטוריים, זה בסך הכל בגרשיים כי הדף הזה הוא לא נגיש מהמערכת ניווט של האתר, אלא רק דרך חיפוש בגוגל, וזה הסטריל שצריך לחפש. נתונים היסטוריים, יש לנו 18 קבצי אקסל עבור השנים 1992 עד 2009, יש לנו סכומי הנטו של התקציב. יש לנו מערכת שיטות אוטומטיות שמאפשרת להכניס איזשהו קוד של סעיף תקציבי בשנה מסוימת ואפשר לקבל איזשהו דף HTML נחמד שמחזיר איזשהם תוצאות, אבל היא לא מכילה את כל המידע, למשל אם אני רוצה לדעת מה היה תקציב המדינה בשנה מסוימת, אין לי דרך לדעת. יש לנו את הדוחות הכספיים, שזה אוסף של מאוד ככה מקלקטי של קבצי אקסל, HTMLים בפורמטים שונים, זה דרך אגב הקובץ הזה. יש סדר גודל של כ-100 קבצי HTML שהם כולם באקסלים, שהם בעצם מכילים את הנתונים של הדוחות הכספיים, ופה זה מכיל את נתוני הברוטו. והתקציב מתוכנן שהוא בכלל לא נמצא באתר משרד האוצר, למרות שהוא לכאורה היה אמור להיות, ופה אפשר להגיד שבאופן מסורתי משרד האוצר לא נותן את התקציב לכנסת לפני האישור, כי זה מאוד מקשה על מעבר, על העברת החוק התקציב. זה לא אני אמרתי, זה ציטוט של מנכ״ל משרד האוצר, אני חושב, ב-2010. הוא מקבל את זה רק ברמת תוכניות ולא ברמת תקנות. זאת אומרת, לא ברמת הטאפס של להביא לגודל כסף. ופה, באמת, בזכות שיתוף הפעולה עם המשרד של מיקיטה, בעצם הצלחנו לקבל גם את התקציב המתוכנן. נעשו את זה כנראה רק בשביל לא להתבזות. אוקיי, אז יש לנו פה הרבה מאוד קבצים שונים, והמטרה הייתה בסוף לקחת את הכל ועושים באיזשהו דאטאבייס אחד. יש פה סכמה שמתארת בגדול מה עשינו. בגדול כתבנו פרסר, שפרסרים לכל אחד מסוגי הקבצים שונים, לאקסלים, ל-HTMLים, באקסלים כמובן, אקסל של 2010, 2011, 2012, כל אחד נראה אחרת. כי עברנו תקציב שנתי, אז עכשיו יש שני תקציבים באותו אקסל. האקסל של הדוח הכספי שונה מהאקסל של הנתונים ההיסטוריים, וכמובן ה-HTMLים זה צרה שלא מעולם הזה. וגם אחר כך גם כתבתי איזשהו כלי שהולך למערכת שיטות אוטומטית ובעצם שואב את כל מה שיש בה אלינו. והיום, למרבה השמחה של הרבה מאוד אנשים, יש דאטאבייס אחד שמכיל את כל הנתונים ואפשר להוריד אותו מהאינטרנט, גם בפורמט שהוא לא דאטאבייסי. ובא לציון גואל. עכשיו, חוץ מלהוריד את כל הדאטה, שזה באמת חלק הקל, יש גם צריך לעשות כל מיני עיבודים למידע, מה שנקרא מסאז', שזה גם אומר לפעמים לעשות חישוב סכומים. נגיד, יש לי רק את התקנות, אני רוצה לחשב את הערכים של התוכניות, שזה בגדול סכום של לאורך ההיררכיה. יש נקודות של סוגיות של ימין ושמאל, זאת אומרת, בשנים מסוימות יש סעיף מסוים שהוא הכנה לשנת 2000, אחר כך זה הפך להיות הכנה לשנת 2002, או מערכות GIS ומערכות C. ויש תיקון שגיאות כתיב, שזה לא שגיאות כתיב כמו שאתם מכירים, זה יותר כמו הצפנת עברית לאנגלית כשראינו, או שנה שבה כל האלפים התחלפו בפסיקים. אז היה כל מיני כאלה דברים שנעשות כדי שפשוט יהיה אפשר לעבוד במערכת הזאת, באמת לעשות איזשהם חיפושים. אי אפשר לחפש קבעים בתוך התקציב עם כל האלפים ופסיקים. אוקיי, ואז אמרנו, טוב, יש לנו כבר את כל הדאטה בדאטאבייס, בואו נעשה לאיזה אתר נחמד. אם מישהו נכנס לאתר, אז הנה האתר. ומה יש לנו פה? יש לנו דבר ראשון, אפשרות לחפש בסעיפי תקציב. אנחנו יכולים לראות את התקציב בשנה מסוימת, וגם לראות את התקציב בשנים אחרות. יכולים לראות את המגמה, ופה אנחנו יכולים לראות על גרף אחד גם את הנטו, גם את הברוטו, גם את המתוכנן, גם את גם את השימוש, גם את ההקצאה המעודכנת.
ואחד זה נראה כמה דוגמאות יותר ספציפיות. אנחנו יכולים לראות איזשהו פאי צ'ארט, לעשות drill down לתוך הסעיפים השונים שנמצאים בתוך כל סעיף, ולראות חדשות עדכניות לגבי אותו סעיף תקציבי, שלפעמים זה מעניין ולפעמים זה לא קשור. זהו, זה האתר, ראו אותו אצל מיקי איתר במשרד, אמרו יופי, בואו תנו לנו את זה, אנחנו נעשה לכם PR, וכמובן גם נשיג לכם חלק מהדאטה שחסר, וזה מה שעשינו. השקנו אותו באיזשהו שבוע שהיה יחסית פחות חדשות, בין מצרים לבין לאדן, אני חושב. והיום האתר הזה, אתר שאתה מתארח תחת מתחם GovIL, למעשה תחת MSH GovIL, אנחנו שולטים על ה-DNS הזה. הוא קנה לנו בעצם את השרתים, כל שאר נעשה בהתנדבות. ואפשר להגיד שזה האתר הראשון בממשלת ישראל שפותח כאתר קוד פתוח, לא על פלטפורמות קוד פתוח, כי זה כבר יש, אבל כאתר כל הקוד וכל המתודולוגיות אופן סורס, כולל הדאטה. ובאמת בערב השקה, שהיה בערך 15 במרץ, חיכו באתר משהו כמו 15,000 מבקרים, אחר כך זה ירד, והיום מבקרים בו כ-100 אנשים ביום. לאחרונה זה עלה ל-200-300 עקב האירועים. אז מי תיאר אותו? זה אנחנו. אנחנו זה הסדנה הידע הציבורי. אנחנו עמותה שהמטרה של זה לפתח כלים טכנולוגיים להנגשת מידע לידע ציבורי. הוקמה בתחילת השנה הזאת. יש עוד כמה פרויקטים שאנחנו מקדמים. כנסת פתוחה, שבעצם שואב את אתר הכנסת ומנגיש אותו בצורה נוחה ומוציא מידע מעניין. מפה פתוחה, שזה פרויקט שהשלב הראשון שלו זה לאפשר לרשויות מקומיות שאמורות לפרסם מידע סביבתי באתר האינטרנט שלהם, לעמוד ולא לעבור על החוק. מי החק שלי, שזה אוסף של כלים להגברת האקונטביליטי של חקים להצבעות שלהם. מסתבר שחקים היום לא מצביעים בדיוק לפי דעתם, 90% או 100% במקרים. וכל הפעילות מבוצעת את זה מתנדבים, זאת אומרת, אף אחד לא מקבל שום אגורה על אף פעילות שבוצעה, לפחות נכון להיום. קצת על התוכניות לעתיד לגבי התקציב. אנחנו רוצים להנגיש את תקציבי הרשויות המקומיות, שזה חלק מאוד מעניין. לייצר כל מיני שכבות מעל התקציב, שזה בעיקר לשתף פעולה עם כל מיני עמותות שחוקרות את התקציב. היום התקציב הרי מחולק לפי משרדים, שזה לפי, נקרא לזה, חלוקה פונקציונלית. אבל לא תמיד זה חלוקה נושאית, אם אני רוצה לדעת למשל כמה מושקע היום בפריפריה, אז זה מפוזר על הרבה מאוד משרדים. וגם יש כל מיני כמה מגמות נסתרות, אני אראה לך דוגמאות לבדיוק למה אני מתווה. וגם לייצר איזשהו גם דו-שיח עם גולשים באתר, זאת אומרת, אני רוצה עכשיו, רואה איזה סעיף לא ברור, אני רוצה שיהיה לי לשאול ושמישהו יענה לי על זה. אוקיי, עכשיו שאלת השאלות, למה זה חשוב? זאת אומרת, נחמד, יש את הנתונים, עכשיו הם במקום בפורמט HTML, אני חושב שצריך לעשות Ctrl F כפול 20, עכשיו אני יכול לעשות את זה בדאטאבייס ולראות את זה באתר, אז למה זה חשוב? אז בואו נתחיל מהדבר הבסיסי, או האמת הבסיסית בסיפור הזה, שהתקציב הוא בעצם סוג של משהו שעומד בין שני קצוות, זאת אומרת, לא תמיד זה שני קצוות שמאוד מורחקים אחד מהשני, אבל בסוף זה יישום של מדיניות של הממשלה, זאת אומרת, הממשלה בסוף, אנחנו מצביעים כל 3 שנים, נשמח איזשהו מצב, נבחרים שרים, נבחר ראש ממשלה או נבחרת, והם מיישמים את המדיניות שלהם לפי זה שנותנים יותר כסף או פחות כסף לדברים מסוימים. אז זה מצד אחד. מצד שני, יש לנו אג'נדה כלכלית של משרד האוצר, זאת אומרת, יש שם חבורה של אנשים מוכשרים, אבל יש להם איזה אג'נדה כלכלית לגבי איך נכון ולא נכון לנהל את המדינה. והתקציב הוא בסוף איזשהו מישמע של הדברים האלה, זאת אומרת, יכול להיות, למשל, תקציב בשנה מסוימת שבו נותנים הרבה מאוד כסף לרווחה, אבל הכל מופרד לחברות חיצוניות. אז יש כל מיני כאלה שילובים כאלה מוזרים. שקיפות מידע זה טוב באופן כללי. זה נכון לכל, בעצם לכל גוף ציבורי ובאשר הוא. אבל יש באוצר מדיניות מכוונת של הסתרת נתוני התקציב. לא סתם הנתונים נראים כמו שהם נראים, לא סתם צריך חתירות של העמותה לחופש המידע בשביל לקבל את הנתונים האלה. לא סתם לא מעבירים לחברי הכנסת את נתוני התקציב לפני ההצבעה על התקציב.
וגם אחרי, בהנחה שגם הם אישרו וכל זה, אז בסופו של דבר, גם מה שמאושר על ידי הכנסת, לא משקף את מה שעובר בפועל. זאת אומרת, אנחנו נראה דוגמאות, אבל זאת אומרת, בסוף יש, הרבה מאוד כוח להפקידות פה בעצם בשביל לקבוע סדרי עדיפות משלה. וזה בעיקר נקרא בגלל שאין ביקורת ציבורית, או קשה מאוד לעשות ביקורת ציבורית, תקשורתית על שינוי תקציב לאורך השנה, וזה גורר שאין יכולת לפקח על יישום בפועל של החלטות מדיניות. החלטנו איזושהי החלטת מדיניות, יצאנו בתרועה על התקשורת, אבל אין שם יכולת לפקח שזה כן קורה. דוגמה שמישהו סיפר לי, זה תוכנית החומש לטיפול באוכלוסייה האתיופית. התקבלה איזושהי החלטה לתוכנית רב-שנתית שהוקצה כמעט מיליארד שקל, 800 מיליון שקל על העניין הזה, וזה יצא בהחלטת ממשלה, והתקשורת כמובן ברכה על זה, ואז באו משרד האוצר ואמרו, אוקיי, מתוך 800 מיליון, 400 מיליון אנחנו כבר נותנים לאוכלוסייה האתיופית, אז בואו נגיד שזה חלק מה-800 מיליון, זאת אומרת, דברים שאנחנו גם ככה כבר עושים. יש לנו עוד 250 מיליון שזה בכלל מותנה בעליית כנף על השמור, אז בואו נבטל את עליית כנף על השמור, ואז גם לא צריך לתת את ה-250 מיליון. אז מתוך ה-800 נשארים עם 150. עכשיו, יש הבדל בין 800 ל-150, אז אתה רוצה להיות מסוגל להגיד, רגע, בואו תתקנו, תעשו טלוויזיה לעניין הזה. אבל אם אין שום דרך לדעת כאילו שזה קרה, אז בגדול זה פשוט מתמסמס. ודוגמאות, יש יותר דוגמאות שאני אראה אותם עוד מעט. זהו, אז מה עם תקציב הכבאים? בתור סיכום, לפני שאני מברך את הדוגמאות, אז בסופו של דבר המסקנה הייתה שתקציב הכבאים, לא רק שהוא לא נמצא בתקציב המדינה, הוא לא נמצא בשום מקום. לא סתם נציב הכבאות וההצלה שמעון רומח אמר שהוא לא יודע מה התקציב, כי באמת הוא לא יודע מה התקציב. אולי הוא לא ממש קיים. לא, הוא קיים. כסף זורם, רק שאף אחד לא יודע על הסכום ונהל את זה. זה בעיקר בגלל שיש הרבה מאוד תחנות כבאות שונות, כל אחד ברשות מקומית אחרת, יש משהו כמו, יש 256 רשויות מקומיות בארץ, וכל אחד נותנת איזשהו חלק מהתקציב שלה לנושא הכבאות, וכשיודע באמת כמה כסף מגיע לכבאות, צריך לעשות איזשהו סכום וללכת לכל אחד מהרשויות האלה, וזה משהו שהוא היום לא קיים. אז nobody knows, אולי אחרי שננגיש את המידע של כל הרשויות המקומיות, תדע את זה. או שתהיה איזה פורמה. בקיצור, אין לי תשובה. אז נגיע לשאלות עוד רגע. ובינתיים, או שאם אתם רוצים לשאול עכשיו, אני אתם אפשר. תודה ל... רגע, הוא הצביע. היו הרבה מקרים, נתקלתם בהם של רזרבות שהלכו לביטחון כעיקרון, אני יודע שהיו כמה מקרים בשנים האחרונות. יש. ספציפית, לגבי הנושא של המדיניות, בסדר? הכלכלית. יש הרבה מאוד שנים שיש עודפי ביצוע בגביית מיסים. ואז כשיש עודף ביצוע, אז בדרך כלל לא... זאת השאלה לאן זה הולך. וההחלטה לאן זה הולך זה ועדת הכלכלה של הכנסת שמחליטה. שהרבה פעמים זה בן אדם אחד שיושב ופשוט חותם. ואז השאלה אם זה הולך עכשיו להחזר חובות או למשרד הביטחון או לרווחה. ברוב המקרים, לצד ידיעתי, זה הולך להחזר חובות. זאת אומרת, להיות פחות, חווים פחות לסוגל. אבל זה לא בהכרח ההחלטה הנכונה. זה לא החלטה מאוד רעה. לא, לא. אני לא אמרתי שזה החלטה רעה, אני רק אומר שזה מתקבל ללא דיון. כתבת מקודם במצגת שיש מדיניות של הסתרת התקציב. כן. מה הכוונה פה? הכוונה היא שאם אתה כותב קוד, אז בדרך כלל אתה לא תרצה שיעשו לך קוד ריוויו. במיוחד אם כתבת אותו גרוע. אני חושב שזה נובע מזה, זאת אומרת, זה לא מתוך איזה ש... לא בטח זה שעושים שם דברים פליליים, אבל היה קשה מאוד להשיג את הנתונים, וגם הנתונים עצמם. הקבצי קבצי HTML האלה, עדיין יש שם למטה את הפוטר הזה של This email was scanned by זאת אומרת, כאילו נראה שמי ששם את זה שם, כאילו ממש השקיע את המינימום האפשרי בשביל לשים את זה. טוב, בואו נראה אם אני אצליח לעבור פה. מה הכתובת שזה? budgetmsh.gov.il. אוקיי, אז בואו נתחיל מאיזשהו חיפוש נחמד שעשיתי על שבילי אופניים. פה זה לא כל כך מעניין השבילי אופניים ספציפית, אבל מה שמעניין זה הערך פה, שבעצם התכנון, התקציב המתוכנן היה 3.5 מיליון שקל, נותן שבמהלך השנה עדכנו את זה, הוא עודכן ל-400 אלף שקל,
ובפועל, התקציב שבעצם יצא, הוא עבר, זה 118,000 שקל. ביטחון ספציפית, חוץ משנה אחת, שאני לא יודע לכם מהי, אין לנו את הפירוט של התקציב. דרך אגב, מי יודע כמה? כמה זה תקציב הביטחון מכלל התקציב? 50 מיליארד? לא, באחוזים, באחוזים. 30? 7%. 7%. תלוי את מי אתה שואל. אז תיכנסו אחרי זה לתקציב ותראו מה המספר הנכון. אוקיי. אני חושב חלש שלו, אני רוצה להגביר את המעורבות, כי אפילו קראתי כתבה של שטרסלר לפני כמים בזה, שהוא אמר שזה 25%, עכשיו אני יודע את המספר הנכון. כן, בוא נמשיך הלאה. אז זה סתם דוגמה ללמה חשוב ההבדל בין מתוכנן למעודכן לשימוש. אוקיי. יש לנו פה, כל מיני, סתם רוצים ללמוד על נושא של מדיניות, אז מגיעים להסתכל על נושא של מקלטים לנשים מוכות. פה ספציפית בדקתי וראיתי שאין עוד נשים מוכות, אין עוד סעיפים לנשים מוכות באותה שנה, אבל אולי אני טועה פה. מיכל, כאילו, תתייחסו לכל מה שאני מראה לכם, אני לא כלכלן, I am not an accountant. תתייחסו לכל מה שאני אראה לכם פה בתור הנה הגרפים, תסיקו איזה מסקנות שאתם רוצים, אני לא טוען כאילו איזשהו משהו פה. כי יכול להיות שאני טועה, אבל סתם בתור בשביל לנסות להתחיל להבין איך עובדת מדיניות, אז אנחנו רואים פה, יש לנו תקציב שבתכנון שלו היה 24 מיליון שקל. במשך הרבה מאוד שנים, וב-2010 הוא ירד לסדר גודל של 18 מיליון שקל, שזה שינוי משמעותי בתקציב. אוקיי, כולם רואים את ה... מבינים את הגרף, כן? אוקיי, תמיכה בכוללים. אז פה אנחנו רואים דוגמה לקוד ריוויו הזה. שוב, אין לי פה שום דבר בעד או נגד, לפחות לא בהרצאה הזאת, נושא של תמיכה בכוללים. מה שכן מפריע לי זה שבאורך עקבי, המספר הזה בתכנון, זה הצהוב פה, הולך וקטן, ובאורך עקבי, כמות הכסף שעוברת לסעיף הזה, אחרי שמאושר על ידי הכנסת, הולך וגדל, עד כדי כך שב-2008, כן, זה 160 מיליון שקל בהקצאה, ו-750 מיליון שקל בשימוש, זאת אומרת, זה פי 4.5 בערך, שזה פשוט זה תכנון תקציבי לא הגיוני, כאילו, רוצים תקציב, בסדר, כאילו בואו נאשר את זה. לזה אתה קורא תכנון? זה תכנון, זה חוסר תכנון, זה חוסר תכנון. עכשיו, בשנה, ב-2009 הם אמרו בואו נתקן. לא, זה תכנון מתוחכם, סליחה, זה לא חוסר. זה כן, בואו נגיד את זה, בואו כל אחד יסיק מזה את מסקנה שהוא רוצה. אפשר שאלה? אני עוד שם מתייחס לאוניברסיטאות, כן, בשביל הזום, אבל כן, מה השאלה? קודם כל, כל הכבוד לכם, אני חושב שמה שאתם עושים זה... חוד זה בסוף, כן. זה מאוד מרגש לראות. רציתי לשאול, אתם בעצם עושים עבודה מאוד קשה של reverse engineering, כל הפרסרים האלה. אם היינו מדברים עם מישהו שם, יכול להיות שהייתם מקבלים את ה-raw data, את הדאטה הגולמי. יכול להיות. לא, יכול להיות. אני מניח שעשיתם ניסיונות. יכול להיות שהיום, אבל לפני, לא. מיקי איתן ניסה לייצר כזה אתר, ואמרו לו שזה יעלה הרבה מאוד מיליונים והם לא מוכנים לתקצב את זה. לתת את הקבצים המקוריים שלהם. הם לא מעוניינים. לא, זה לא נמצא בקבצים מקוריים, זה נמצא במערכת מרכבה. שנייה, תתן לי, אני אתייחס לזה. מה ש... כן, אוניברסיטאות הן מאוד רגע, אני אגיד שב-2009 ניסו לתקן, אבל זה לא הלך להם. אתם ניסו להגיד, הנה, עכשיו בואו נעשה כמו שהיה בשנה שעברה, אבל זה לא הלך להם. אוניברסיטאות, אז פה אנחנו רואים את התקציב היחסי, זאת אומרת, יחס מכל תקציב המדינה, שבעצם בטוב באחוזים. אפשר לראות שיחסית זה לא השתנה באחוזים. יכול להיות ש... אני לא מראה לכם ריאלית, כי ריאלית זה כמובן, המספרים תמיד עולים, כי תקציב תמיד עולה, כי יש יותר אנשים, אבל... אבל באחוזים... הקודם היה באחוזים או בכסף? לא, לא, הגרף הקודם היה בכסף. זה לא נכון, תקציב. מה, למה? זה לא טוב. יכול להיות, תשמע, פה אני לא דיברתי על העלייה, אני רק מדבר על החוסר תכנון וביצוע. בסדר, זה היחס שלי, אין לי בעיה שזה יעלה, זה אפילו יותר טוב. בהשכלה הגבוהה, אנחנו רואים שזה נשאר אחוזית, אותו דבר פחות או יותר בתוך התקציב, ולכן זה גם איזשהו כלי בשביל לבחון כל מיני טענות שמושמעות בתקשורת לגבי חתכו לנו או לא חתכו לנו, ככה אפשר לדעת אם זה נכון או לא נכון. אוקיי, עכשיו נדבר טיפה על משהו שחדש נכנס, ההכנסות במדינה.
אז כמה דברים מעניינים, אפשר לראות, זה קצת יותר קשור לימים האחרונים, אפשר לראות מ-2007 את הקיצוץ או הירידה בהכנסות ממס הכנסה, משהו שהיה יחסית ככה ג'יטר סביב ה-30%, פתאום ירד לסדר גודל של 24%, לא רק, לא רק בביצוע, אלא גם בתכנון עצמו. זאת אומרת, היה תכנון שיגבוה פחות מס הכנסה, ב-2009, ב-2010 עוד פחות, לאזור ה-20%. בהכנסות זה תחזית מול כמה תכלס הצלחנו לגבות. זה דובר הרבה יותר למה שקשור. כן, בדרך כלל זה ככה, יש לנו תכנון שמרני. נושא של מס דלק, אז אפשר לראות גם שיחסית, ודרך אגב, המספרים פה הם ריאליים, זאת אומרת, זה לא, זה כאילו נורמל כבר לאינפלציה, שהיה פה יחסית איזשהו פלטו, ובאיזושהי שנה זה התחיל להיות בצורה די מטורפת. אני קצת רץ פה, ומדלג על זה. בנושא של תקבולי מע"מ ומיסים עקיפים, אז אפשר לראות שהייתה פה איזושהי עלייה מתונה יחסית במהלך השנים. פה זה שוב באחוזים, בסדר, מסך כלל תקציב המדינה. וזהו בעצם. שאלות? הדבר, המרצה הזאת של כל הגרפים שעשית, זה יושב עכשיו באינטרנט? כן, אני מבקש מהם לשלוח לינק. אם אפשר רק שאלות בהפסקה אחר כך, אנחנו רוצים להמשיך בהרצאות.